היי, קוראים לי ירון הרשקוביץ, והרעיון שלי לחדשנות הוא בפיתוח של רשת חברתית ניידת שמאפשרת לבעלי סמארטפונים לראות מה קורה במקום אחר באמצעות שירותי וידאו צ'אט של משתמשים אחרים. כלומר, be anywhere, anytime. אז בואו ננסה לתאר קצת את הבעיה. כולנו זקוקים למידע על מנת לקבל החלטות יותר טובות. ככל שהמידע שנקבל יהיה יותר עדכני ויהיה יותר קרוב למציאות, ככה הוא יכול בעצם לשמש אותי בצורה יותר טובה. חכמי חז"ל כבר אמרו, תמונה אחת שווה יותר מ1,000 מילים. ובכלל, התקשורת הופכת היום מרגע לרגע ליותר ויזואלית. הרבה פעמים יש צורך במידע ויזואלי שנמצא בכל מקום אחר בעולם, בסין למשל או באוסטרליה, כדי לקבל החלטה טובה יותר, או אולי אפילו פשוט על מנת לקנות משהו בצורה יותר טובה. לפתור בעיה, אולי אפילו רק כי בא לנו להיות באיזשהו מקום אחר, כמו איזה הופעה של U2 או ביציע האוהדים של מנצ'סטר יונייטד במשחק מול צ'לסי. אז איך זה בעצם יכול לעזור לי? לדוגמה, אם אני יושב לי בבית בערב יום שישי ומתלבט לאיזה משתי מסיבות בא לי ללכת, אם רק הייתי יכול למצוא אנשים שנמצאים עכשיו בשתי המסיבות ולבקש מהם הצצה קטנה פנימה, בטוח שהייתי יכול לקבל החלטה יותר טובה. ככה הייתי יכול לחסוך לעצמי את התסכול של לצאת מהבית, להתעקע בפקקים, לחפש חנייה ולבזבז זמן יקר בתור רק בשביל להיכנס בסוף למסיבה לא מוצלחת. בנוסף, האפליקציה שלי תאפשר, מלבד היכולת להיות בכל מקום, בכל רגע, היא גם תאפשר הצעה של שירותים שהם משלימים למקום שאותו חיפשתי. למשל, אם אני רוצה ללכת לאיזושהי מסעדה ואני רוצה לדעת מה מצב התור במסעדה הזאת, אני מתחבר על מישהו שנמצא בתור הזה, ואם התור לא נורא, מופיעה לי כבר על האפליקציה אולי אפשרות להזמין מקום. אולי אני אזמין גם עכשיו מונית שכבר תיקח אותי מיד הביתה. באופן כזה, הערך שהלקוח מקבל דרך האפליקציה, הוא מקבל אותה בעצם בדרך שהוא לא יכול לקבל אותה בשום אופן אחר, דרך השירותים המשלימים. שירותים שמבוססים על מיקום, אנחנו יודעים שהם בעצם כבר קיימים, והם כבר מייצרים סביבם איזושהי רשת חברתית מאוד מאוד גדולה ומאוד ענפה. אבל אם חושבים על זה, אף אחד מהשירותים האלה עדיין הוא לא מאפשר שליטה מלאה של המשתמש בבחירת המידע שהוא מקבל, וגם אינטראקציה בזמן אמת עם זה שמספק לו את המידע הזה. האפליקציה שלי כן מאפשרת את זה על ידי זה שהמשתמש יכול ליצור את האינטראקציה הזאת באמצעות הודעות של SMS, באמצעים קוליים, או על ידי פידבק ויזואלי שהוא נותן. אז מי בעצם הלקוחות שלי? מי הם המשתמשים העיקריים שאני מכוון עליהם? זה בעצם כל אחד שיש לו סמארטפון. בשנת 2013 זה בעצם יכול להגיע לביליון לקוחות, אם לא יותר. כל מי שרוצה לקבל מידע, מחפש מידע, רוצה להיות באיזושהי חוויה אחרת, מסוקרן לקבל דברים בעולם הזה. כל מי שרוצה לשתף, כל מי שרוצה להיות חלק וליצור קשר ולהיות חלק מאיזו רשת גלובלית, ויזואלית, עולמית, חיה ונושמת, אלה הם הלקוחות שלי. השילוב הזה של אנשים, שירות שהוא מבוסס מקום ושירותים שהם נלווים, מכיל בעצם בתוכו פוטנציאל אדיר ובלתי נגמר של גורמים שיכולים להיות קשורים אל האפליקציה הזאת, או גם מקושרים אליה באיזשהו אופן. האקוסיסטם הזה במובן הזה הוא בלתי נגמר, כמו ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. החל מיצרני תוכן, יצרני פרסומות, ספקים של שירותים שונים למיניהם, כמו ביגוד, תיירות, בידור, ספורט, פנאי, ועד להתממשקות עם רשתות חברתיות, שירותים של מנועי חיפוש, אירועים קרובים, אנשים בעלי מאפיינים דומים. כל אלה יכולים להיות חלק ממה שיכיל את המערכת הגדולה הזאת של האפליקציה המדהימה הזאת. אז כל מה שנשאר עכשיו זה רק למצוא מממן. גרוני!